אהלן חבר'ה, זה הדר. היום אנחנו בחלק 2 של יצירת מודעות פייסבוק. אני יודע שאני קצת מאחר, אני הבטחתי לכם סרטונים חינמיים. פשוט היה לי זמן עמוס במיוחד. אני פשוט, למי שלא יודע, אני עוד מעט עושה בגרויות וזה קצת קשה. חוץ מזה שיש את העבודה הרגילה של השיווק שותפים. הייתי קצת בעומס, חברים, יציאות, דברים, בילויים. אז לפני כך שניגש לעניין דוגרי, אני רוצה קצת להגיד לכם משהו, שאני לא בא בתור אגו שאתם חייבים לי משהו. אני רוצה שתלמדו להעריך את מה שאני עושה בשבילכם. אתם כאן 1,700 איש בערך ברשימת תפוצה הזאת, להקים את זה עולה לי כסף, לשלוח לכם מיילים עולה לי כסף, להכין סרטונים כאלה עולה לי זמן, ואל תשכחו שאנחנו חיים בעולם שלא כולם היום עושים את זה בחינם, הרוב לא עושים את זה בחינם, גם בקורסים של אדם טל וזה, תמיד זה עולה כסף בסוף, ואתם צריכים להעריך את זה שאני עושה את זה בחינם. היו כמה טענות של איפה הסרטונים שהבטחתם לנו? חבר'ה, אני עושה את זה בחינם, אני דואג לכם, אני רוצה שתרוויחו כסף, שתצליחו. אני מבקש שתעריכו את זה לפחות. ועוד דבר זה, אני מזכיר לכם שכמו שאמרתי, הרשימה הזאת עלתה לי כסף, אני רוצה קצת להחזיר את ההשקעה שלי. שימו לב שאני אני די החזרתי כבר מרווחים בקליק בנק, אבל אתם, חוץ מלשלוח לכם תוכן חינמי, אתם בטח שמים לב שאני ככה מטבל בעוד כמה מיילים על eBay למשל, שיש עכשיו, וזה אחלה דרך חוץ משיווק שותפים לעשות כסף ממסחר אלקטרוני, על עוד מוצרים שאני אשווק לכם בזמן הקרוב. אתם חייבים לקחת את זה בכלילות, חבר'ה. אני לא בא עכשיו למכור אתכם ולשווק לכם 1,001 מוצרים. אתם צריכים להבין כמה דברים. אחד, זה שכל המוצרים שאני משווק לכם הם מוצרים אמיתיים, נכונים, אמינים ומוצרים טובים. מוצרים שאשכרה ייקחו אתכם לרמה אחרת. למשל, לא מזמן עוד לפני שבניתי את הרשימה הזאת, שיווקתי קורס של גיל אורלי. איזה 6-7 קנו את הקורס, וגם אני קניתי את הקורס בסוף. זה קורס על ביטחון כלכלי וכל מיני דברים כאלה. אני לא משווק סתם חרטות, אני משווק דברים שעוזרים לאנשים, שעושים לאנשים כסף. אני לא משווק סתם דברים. וגם אם אני חופר לכם, או בדיוק שלא בא לכם לפתוח את המיילים שלי ואתם אומרים אולי יש לך עוד סרטון על פייסבוק או משהו כזה, אני שולח איזה מוצר שאני משווק, קחו את זה באיזי חבר'ה. ומי יודע, אתם יודעים, יכול להיות שיום אחד נשלח לכם מייל שאתם בדיוק תרצו ותקנו את המוצר. גם אני ארוויח כסף וגם אתם תרוויחו ידע והכל. לא, אל תיקחו את זה בתור משהו פסול, בסדר? זאת הייתה ההקדמה שלי, אני מקווה שאתם מבינים אותי. אם לא, אתם מוזמנים לכתוב לי מייל, נדבר על זה, נראה מה אפשר לעשות. טוב, יאללה, לעניין. חלק א', היינו בחלק הזה של המסך, אתם רואים, במסע פרסום וסדרת מודעות, עשינו את המטרה, סתם עכשיו נעשה את זה מהר, שליחת אנשים, שם, קהל ותרבות. עכשיו אני לא אתעכב על זה, עשינו את זה בסרטון שעבר, שכבר עלה באתר, תבדקו אותו במייל קודם שלי. בואו לא נתרגט בכלל, נלך לארצות הברית, לא ניגע במיקומים, לא בתקציב, סתם בשביל לעבור את החלק הזה. נעשה המשך. ואנחנו מגיעים לחלק החשוב, שזה יצירת מודעה, בסדר? מה שאנחנו אחרי שאנחנו מסיימים את השלב הזה, אנחנו מגיעים לשלב של יצירת מודעה, ולמודעה יש כמה שלבים. אחד זה פורמט, מדיה ודף קישורים. עכשיו יש הרבה מאוד פורמטים, ויש מודעות סרטון, מודעות תמונה, קרוסלה. אני תמיד ממליץ, ככה לימדו אותי, זה או תמונה אחת או סרטון אחד. לרוב תמונה אחת זה הכי טוב, וזה הכי בסיסי, מכאן אתם מתחילים. תמונה אחת, בסדר? סליחה. שלב שני זה מדיה, במקרה הזה זה תמונה. עכשיו, זה בעצם התמונה של המודעה שלנו. אתם תראו את זה כאן, יש תצוגה מקדימה של המודעה, אז אנחנו נראה איך הכל נראה, אבל זה התמונה של המודעה שלנו. עכשיו, אם אתם לא יודעים, לפני כמה היה
אני אגיד זה ככה, משווקים לפני כמה שנים גנבו תמונות משאטרסטוק, שזה מאגר התמונות הגדול בעולם, והשתמשו בזה תמונות פייסבוק. ושאטרסטוק תבעו את פייסבוק בהרבה מאוד כסף, וזה נגמר בזה שפייסבוק קנתה את שאטרסטוק. זאת אומרת שיש לנו את כל התמונות שיש בשאטרסטוק, אנחנו יכולים לפרסם בהן. אם אתם רואים, לוחצים כאן תמונות לנאי בחינם, ולמשל אנחנו מדברים על מודעה לאי-ביי למשל, אנחנו רוצים לחפש אימא שעובדת מול המחשב ומרוויחה כסף. נכתוב money. פשוט מאוד, ביטוי מופשט, כאילו בלי, לא משפט mom זה mother, משפט מה היא עושה, לא, כאילו הפועלים שהיא עושה, money. ואנחנו רואים כאן כל מיני תמונות באיכות גבוהה, אבל זה לא מספיק. בואו נעשה עוד משהו, נעשה קומפיוטר. אוקיי, אתם רואים שזה לא תמיד יש תמונות. בואו נוריד למשל את הקומפיוטר, את המאני. שנייה, פשלה קטנה. קומפיוטר מאני. בואו נראה מה זה יעשה לנו. הנה, עכשיו זה מוצא. אנחנו רואים כאן כל מיני תמונות, בסדר? עכשיו בואו נעשה... אין יותר מדי תמונות כנראה בהקשר הזה, אבל בואו נעשה work, בואו נעשה homework או work home. הנה, זה כאן אנחנו מוצאים כבר את סוג התמונות שאנחנו רוצים. אמא עם ילד מול המחשב. זה כבר תמונות טובות לנו, למשל למודעה. יש כאן מיליוני תמונות, אולי זה נראה לכם עכשיו קצת, בואו נכתוב למשל ריץ', סתם לדוגמה, עשיר. יש כאן מלא תמונות, עם כל מילת מפתח כמעט יש עליה תמונות. מלא תמונות באיכות גבוהה. חשוב מאוד לזכור, יש גם תמונות לא מתאימות לפרסום בפייסבוק, זאת אומרת שהן או לא צנועות או בוטות, גזעניות. פייסבוק לא אוהבים את זה, אם יפסלו לכם הודעה, אל תעשו את זה. צורות תמונות, בואו נלך על המודעה הזאת, על התמונה הזאת, סליחה. סתם, אני לא באמת מפרסם שום דבר, סתם בשביל הסרטון. עכשיו, אנחנו יכולים לבחור כמה תמונות, וזה ייצור לנו עוד מודעות. למשל, יש לנו עכשיו תמונה אחת, אנחנו יכולים לעשות עוד מודעה עם התמונה הזאת, למשל. ואז יהיו לנו שתי מודעות עם שתי תמונות שונות. וזה טוב לכך שנראה איזה תמונה עובדת יותר טוב לפי המודעות. כן, נניח בחרנו שתי תמונות, נעשה סיום. עכשיו אנחנו נראה דרך איזה דף אנחנו מפרסמים. אתם רואים שכבר תצוגה מקדימה של המודעה, כתוב כאן הדר רשוח שיתפה קישור, איזה דף אתם רוצים. שימו לב שאתם לא יכולים לעשות את הפרופיל הפרטי שלכם. מה שאני עשיתי זה יצרתי דף פייסבוק חדש, שחברה ארגון המוסד, שקראתי לו הדר רשוח, בחרתי קטגוריה ארגון ללא מוסדות רווח, והוספתי אחרי זה תמונת פרופיל. בסדר? תעשו את זה, תוסיפו, וזה יהיה לכם כאן, זה פשוט, אני לא רוצה להתעכב על זה. יש כאן כל מיני דפים שיצרתי. זה חלק ראשון. חלק שני זה כתובת URL של האתר. כאן אתם שמים את הקישור מקליקבנק שלכם. בואו שנייה נלך לכאן. סתם נלך בדיוק מוצר שחיפשתי לנשים על יוגה. פרומוט. וניקח את הקישור שלנו. ונשים קונטרול C ונדביק את זה. לא, זה בעמודה השנייה. הנה, מצאתי את הדף. כאן אנחנו עושים קישור. עכשיו שימו לב שהרבה פעמים, שזה בס רצינית, פייסבוק לא יאשרו קישורים של קליקבנק. הם לא אוהבים שיווק שותפים, לא כל כך אוהבים קליקבנק. מה שאנחנו נעשה זה או נעשה דומיין אחר, או שזה אפשרות, כאילו דומיין מעבר. למשל, מה שהרבה אנשים עושים זה ממש טוב, זה מקימים בלוג בוורדפרס למשל, זה פשוט, זה חינמי, תבדקו מדריכים ביוטיוב, כותבים בלוג, כותבים בבלוג סתם פוסט אחד למשל, אז נניח אני מקדם את המוצר של היוגה, הם כותבים ביקורת טובה כזאת על כמה המוצר של היוגה טוב ומה הוא עוזר, וממש כותבים ביקורת כזאת, ואז שמים קישור. מה שזה נותן זה אחד, זה פייסבוק יאשרו לנו את המודעה, כי לא מובילה לקליקבנק אוטומטי. דבר שני, זה מחמם את האנשים, זה נכנסים ואז קוראים ביקורת טובה כזאת, בנויה טוב, ואז הם כבר משוכנעים שהם רוצים לקנות את המוצר והם קונים את זה בהרבה יותר טוב. שזה אחלה שיטה, זה מה שאני עושה.
בסדר? אבל סתם עכשיו נשים את הקישור כאן של קליפבנק. כותרת של המודעה, זה מה שמופיע כאן. אמא רוצה ללמוד איך לעשות יוגה ולהשטיח את הבטן. אני סתם זורק כותרת שהיא לפי דעתי גם גרועה. אני לא מנסה לעשות כאן קורס קופי רייטינג. אגב, קופי רייטינג, למי שלא יודע, זה איך כותבים את הדברים, כתיבה שיווקית. בואו נניח, אני סתם מחרטט כאן דברים. אל תכתבו מודעות כאלה, תכתבו דברים יפים, וזה, אם אתם רוצים, אתם יכולים להיכנס לכל מיני, לגוגל, תחפשו קופי רייטינג, כתיבה שיווקית, איך לכתוב מודעות פייסבוק. יש שם מלא חומר, איך לכתוב תמונות, מודעות טובות. בסדר? סתם אני עכשיו סתם עושה, וטקסט של המודעה שמופיע כאן למעלה, בואי ללמוד עכשיו איך לעשות יוגה טוב. סתם, בסדר? אל תיקחו את זה ברצינות. נראה אם זה ניתן לי כאן. בואי ללמוד איך עכשיו לעשות יודה, יצא לי יודה. טוב, עכשיו כפתור קריאה לפעולה שיש כאן. סתם נשאיר את זה מידע נוסף. תיאור קישור באוסף חדשות זה מה שיש כאן. תיאור מוצר חדש ילמד אותך בלה בלה בלה. אוקיי, קישור להצגה זה מה שאנחנו רוצים, שאם יש לנו קישור ארוך ומכוער, אנחנו רוצים להציג אותו טוב, אנחנו חושבים לרשום סתם yoga.com, למרות זה לא באמת הקישור. כתבתי את זה בעברית, yoga.com, ואז כאן יהיה לנו כתוב שהדיספליי URL יהיה כתוב לנו yoga.com. פרמטרים כרגע אל תיגעו בזה. זהו, רק רציתי להזכיר שיכול להיות שלא תמצאו את התיאור קישור באוסף חדשות, זה בגלל שלא עשיתם מצג אפשרויות מתקדמות, אתם פשוט עושים מצג אפשרויות מתקדמות. והנה יש לנו מודעה עכשיו, שוב, כאילו, תלמדו, תראו מודעות בפייסבוק, תיכנסו שנייה לניוזפיד, תראו איך מודעות טובות עובדות. עכשיו יש לכם כאן אגב מיקומים, נכון? בשלב שני בחרנו מיקומים, איפה אנחנו רוצים שהמודעה תופיע, אינסטגרם, כל מיני דברים כאלה. יש לנו כאן כל מיני תצוגות, למשל אנחנו רואים את זה במודעות צד, ועכשיו זה יהיה באינסטגרם, אנחנו רואים את זה. בואי עכשיו ללמוד, אתם רואים שכאן כל מיני תצוגה מקדימה, שנבין מה עובד ואיך אנחנו רואים את זה. אחרי שאנחנו גומרים לעשות את המודעה שלנו, אנחנו עושים בצע הזמנה או בצע הזמנה. אני לא הולך לעשות את זה, כי בעצם אני לא רוצה לעלות את המסע פרסום הזה, אתם פשוט עושים ככה. ואז יהיה תהליך קצר שפייסבוק יבדקו לכם את המודעה, יראו אם היא טובה, אם אין בה שום דבר שהוא לא טוב. עכשיו אני אתן לכם כמה טיפים מה לעשות כדי לא להתפסל. 1, אל תדברו על הכנסה פסיבית, אל תכתבו במודעה הכנסה פסיבית, כסף מהבית, כסף קל. פייסבוק לא אוהב שמבטיחים הבטחות, אז לא לכתוב בואי להוריד 8 קילו תוך 8 ימים, כי ברור לכולם שלא כולם יצליחו להוריד 8 קילו ב8 ימים. פייסבוק לא אוהבת שנותנים הצעות בלי לפרט יותר מדי על התנאים. פייסבוק לא אוהבת מודעות גזעניות. פשוט תכתבו תנאי אישור מודעה של פייסבוק בגוגל, יהיה לכם דף של פייסבוק בעברית שיסביר מה בדיוק צריך, מה לא, בשביל שהמודעה תאושר, תעקבו אחרי זה. עושים בצע הזמנה, זה בודק לכם את המודעה. זה יכול לקחת בין שנייה ל-24 שעות. וזהו, ברגע שפעיל לוקח איזה שעה, שעתיים, 3 וזה מתחיל לרוץ, אתם תראו איך זה עובד. זהו, זה היה חלק של המודעות פייסבוק. אני מזכיר כולם אגב, חוץ מזה, מי שמעוניין לעשות כסף ממסחר דיגיטלי באי-ביי עם הקורס אלסטי ייצור, חבר'ה, קורס בן זונה. סליחה על המילה, אבל הייתי חייב להגיד, זה קורס מטורף. סתם, אני לא מכריח אתכם לקנות, לא אומר לכם, לא דוחף אתכם יותר מדי. תראו את הסרטונים שלו, לא תפסידו כלום. סרטונים חינמיים, תירשמו לשידורים חיים שיקרו, תקבלו מקסימום, הכי נורא שיקרה שתקבלו עוד ידע מגניב על אי-ביי ועל איך לעשות כסף במסחר. לא קרה שום דבר, תעשו חבר'ה, אני עושה לכם טובה, תעשו לי טובה, תיכנסו לקישור, תירשמו לאי-ביי, שם לסרטונים חינמיים, תראו את הסרטונים, זה ישתלם לכם. לא מבקש שתקנו אם אתם לא רוצים, תעשו לי טובה, תירשמו. יאללה חבר'ה, חייב לזוז, אוהב אתכם.